ראה את עבודת השם שלנו, איך היא צריכה להיראות, מה הכללים שהוא קבע לנו בעבודת השם. הפער דורות בינו לבין הרמח"ל, כן, זה בערך 250-300 שנה. לא, הרמח"ל יותר ותיק. כן, כן. אוקיי, הוא קצת כמה, בערך 200 שנה אחרי זה. אז אני מניח שקראתי לו את כל הספר, את רובו, כן? כשמכינים שיעור, אין לך ברירה יותר מדי. אתה חייב ככה את הדברים העיקריים, כי אחרת אתה תלך לאיבוד, כן? ואתה רואה שהוא למד את הרמח"ל. אתה רואה במה שהוא כותב שגם הוא למד מסילת ישרים. כן? הוא למד מסילת ישרים, והוא יכול עכשיו לבוא ולהגיד, אני יכול להוסיף לכם על זה עוד קצת. אז הדרך של הספר הזה היא בנויה בעצם על אותיות א' ב'. כן? כל אות הוא לקח איזשהו רעיון שמדבר בעבודת השם, בקיום המצוות, ומתוך האות הזאת הוא מנסה ללמד אותנו כל מיני דרכים, או איזושהי זווית אחרת בעבודת השם שלנו, בקיום המצוות שלנו. אז האות הראשונה באלף ב' כולנו יודעים מה היא, נכון? ג'. כן, האות הראשונה א', והמילה הראשונה, המידה הראשונה שהוא רוצה לדבר עליה זה אהבה. המילה אהבה. עכשיו, אהבה יכולה להתחלק להרבה דברים, נכון? יש רק אהבה מסוג אחד? יש אהבה מסוג אחד? נו, יש אהבת גבר אישה, יש אהבה אבא לבנים, יש אהבה לטבע, יש אהבה לתענוגות, כן? ויש את אהבת השם. הוא מתחיל עם אהבת השם. למה? קודם כל, אם אתה תאהב אותו. כן? אז מה קשור? אם אני אוהב אותו, איך זה קשור לאהבת האבא לבן? דוגמה. זה דבר שנעלם, אתה לא רואה אותו, לא זה, אבל... קשה לאהוב משהו שאתה לא רואה אותו. נכון? ואדם רואה את הבן שלו, רואה את הנכד שלו, רואה את אשתו. יש משהו. יש משהו, פה כן? אתה לא רואה. בוא נקרא מה זה אהבת השם. מה זה אהבה לקדוש ברוך הוא. מה המשמעות שלה ומה היא נותנת לנו בעצם, איך היא תשפיע על שאר סוגי האהבה שיש לנו לאחרים. הוא אומר ככה, אהבה לקדוש ברוך הוא, אין מידה טובה ממנה. אין מידה טובה ממנה. למה? הוא אומר, אם אתה רוצה לקרוא לעצמך עבד השם, אתה רוצה לדעת איך לעבוד את השם, כן, אתה רוצה לדעת איך לעבוד את השם, תתחיל באהבה לקדוש ברוך הוא. אם אתה אוהב את הקדוש ברוך הוא, כל עבודת השם נמשכת מתוך העבודה הזאת. הוא אומר, כל היהדות, כן, הוא קורא לזה יהדות, הכוונה אורח החיים היהודי, כן, נמשך מתוך האהבה לקדוש ברוך הוא. ואינו דומה, והנה אנחנו נכנסים פה מה שאמר הרמב"ם, הנה אנחנו נכנסים פה למה שאמר הרמח"ל, אינו דומה עובד מאהבה לעובד מיראה. נכון? זוכרים דיברנו על זה? שער היראה, כן? מה ההבדל בין אדם שמקיים את המצוות מתוך האהבה, לבין בן אדם שמקיים את המצוות מתוך פחד? אתה עכשיו רוצה לכבד את אבא שלך או את סבא שלך, כן? אבל אתה עושה את זה כי אתה אוהב אותם. לא כי אתה אומר, לא, עזוב, הוא טרחן והוא כעסן, אם אני לא אעשה, הוא ירגיש ככה וירגיש ככה. מה יותר שלם, מה יותר אמיתי? כשאתה עושה את זה מתוך אהבה. כשאתה עושה מתוך אהבה, זה באמת עבודת השם אמיתית. וכבר הרב ספר הברית, הוא מביא אותו כאן, כן? הרחיב לבאר שורש האהבה והיראה בטוב טעם ודעת. אנחנו הסברנו את זה פה. אומר, עצם זה שאתה אוהב את הקדוש ברוך הוא, אתה מקיים מצווה מתרי"ג מצוות. אתם יודעים את זה, נכון? אחת מהמצוות התמידיות, שאתה מקיים אותן כל הזמן, זה אהבת השם. זאת אומרת, אין לה גבול, אין לה משעה עד שעה, לא צריך לחכות 3 ימים ולא 7 ימים. אהבת השם זה כל רגע. אתה מקיים את המצווה הזאת בתמידיות. סוכה אתה יכול לקיים בפסח? 4 המינים אתה יכול לנענע בחנוכה? לא, אין לך מצווה כזאת. אומר אהבת השם בכל רגע, בכל שנייה, בכל מצב. כל נשימה. כן, זו אחת מששת המצוות התמידיות. מה זה 6 המצוות התמידיות? יש לנו אהבת השם, יראת השם, כן, שלא לטור אחר מחשבת הלב וראיית העיניים, כן? יש עוד 2 מצוות, לא משנה. אלה מצוות שאתה מקיים אותם כל הזמן. אחת מהן והראשונה שבמעלה זה אהבת השם. ועוד אומר, והיא מתקיימת במחשבה והרהור בלבד. אתה לא צריך לשבור קירות, לא צריך ללכת לאיזשהו מקום מסוים כדי לקיים את המצווה, לא צריך לדבול במקווה לפני זה, כלום. פה
פה אתה מקיים אותה, כאן. אני חושב שאני אוהב את הקדוש ברוך הוא. אך איזה טוב השם. אני מקיים מצוות אהבת השם, זהו. פשוט. מה יש יותר קל מזה? מתחבר אליו. מה יש יותר קל מזה? לא מוציא על זה כסף, אתה לא מתאמץ ומתייגע בשביל זה, לכאורה פשוט ביותר. ולא משלם כסף. ולא משלם, אמרתי, לא מוציא. כן? אומר אלו המצוות שמתקיימות במחשבה לבד, ונקל לקיימן, זה מאוד פשוט לקיים אותם. שהרי האדם, ופה נקודה מאוד מעניינת, כי היא כל כך קריטית למה שאנחנו עוברים. תראו מה הוא כותב. שהרי האדם אינו יכול לעמוד בלתי מחשבה אפילו רגע. מה זאת אומרת? מה הוא רוצה להגיד פה? הוא אומר, אין כזה דבר שלא יהיה לך איזשהו רגע אחד פנוי ביום, שבו אתה לא יכול לחשוב על הקדוש ברוך הוא ולקיים מצוות ואהבת את השם אלוהיך. פה אם הייתי יכול לדבר איתו, עם רבי אליעזר פאפו, כן? ולהגיד לו, כבוד הרב, יש ימים שלמים שהראש שלנו מוטרד במיליון ואחד דברים. נכון או לא נכון? אני ממציא משהו? יש לך ימים שמהרגע שהתעוררת עד הרגע שאתה הולך לישון, הראש שלך עובד שעות נוספות על 1001 דברים. והוא אומר לך באיזה קלות, לא יכול להיות שאין לך איזה 5 דקות, 10 דקות שאתה לא פנוי במחשבה שלך. אז אני רוצה להגיד לו שכן, זה קורה לפעמים. קורה לפעמים שאין לנו אפילו את הדקה הזאת. והנה פה נכנס החשיבות של להתפלל. למה להתפלל שחרית וערבית זה חשוב? אתה קורא קריאת שמע. אתה קורא קריאת שמע. מה אתה אומר בקריאת שמע? ואהבת את השם אלוהיך. נגמר, הנה קיימת את המצווה. כל היום היית טרוד. לא יכולת לחשוב על הקדוש ברוך הוא אפילו רגע אחד. רגע. הלכת לבית הכנסת בבוקר להתפלל, קיימת מצוות אהבת השם. הלכת להתפלל תפילת ערבית, קראת קריאת שמע, אמרת ואהבת את השם אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך, חזק וברוך, קיימת מצוות אהבת השם. הנה, אתם רואים איך זה מתחבר? הנה חשיבות של התפילה, והוא אומר לך, מה, לא יכול להיות שאין לך איזה 10 דקות פנויות. זה כאילו הוא בא ורוצה להגיד, אני חושב, אני לא יכול רק לנחש, כאילו הוא בא להגיד לנו, אל תספר לי סיפורים שאתה לא מסוגל חצי שעה להתפלל שחרית ועוד 20 דקות ערבית. אל תספר לי סיפורים. כל אחד יכול. ואז אתה גם מקיים את המצווה של אהבת השם. זה במילים אחרות, לדעתי משהו מבליע שם. מי שעובד, וזה קצת קשה לו, למשל, אז אני אגיד לך מה שהוא כותב. האדם אינו יכול לעמוד בלתי מחשבה אפילו לרגע. אומר, גם בן אדם צריך למצוא לעצמו את החצי שעה הזאת. חשוב לך? חשוב לך? אפשר להתפלל לבד? אם אתה לא מסוגל להתפלל במניין, בוא, רגע, שנייה. עכשיו אנחנו נכנסים לעניינים הלכתיים. בוא ניכנס להלכה, אין בעיה. דיברנו על זה דווקא בשיעורים פעמיים. יש עניין להתפלל בציבור. בסדר? תפילה במניין, יש לה מעלה יותר גדולה. יש לה הרבה יתרונות. תפילה כזאת נשמעת יותר לפני הקדוש ברוך הוא. אתה יוצא לך ללמוד מאחרים, איך להתפלל, איך לקרוא, איך להתנהג. כן? אתה מרוויח קדושה וכו' וכו'. לא נכנס אפילו לזה. כן? אבל לא כתוב בשום מקום שיש חובה להתפלל בציבור. לא כתוב. לא כתוב בשולחן ערוך חייב אדם להתפלל במניין. אלא מה כתוב? ישתדל האדם להתפלל עם הציבור. מה זה ישתדל? זאת אומרת שאם יש דברים שמונעים ממני, אם יש דברים שמונעים ממני להתפלל בציבור, אני לכאורה לא חייב. אבל החכמים, מה שנקרא, לא פריירים. למה לא פריירים? כי אז הם יבואו ויגידו, כל אחד עכשיו קם קצת מאוחר, יגיד, אני לא יכול, אני אנוס. כן? אז אמרו, יש כמה מקרים שיהיה מותר לאדם להתפלל ביחיד ולא בציבור. מה הדברים האלה לדוגמה? יש כמה. רוצה לשמוע מה הדברים? אם אתה יודע שאתה הולך להתפלל, אנוס, מה זה ההגדרה של אנוס או תשוש כוח? אם אתה יודע שאתה עכשיו הולך להתפלל בציבור, כתוצאה מזה ייגרם לך הפסד כספי, נתחיל בזה. הפסד כספי, אתה יודע שאם אתה הולך להתפלל במניין, הפסד את הכסף, אומרים לך חכמים, תתפלל לבד בבית, אל תפסיד כסף. אחד. אבל אם אתה כתוצאה מזה שאתה הולך להתפלל במניין, אתה מסתכן בזה שלא תרוויח כסף, אתה מבין מה ההבדל? לא תרוויח כסף, זה הם לא יתירו לך להתפלל לבד. מניעת רווח אסור, הפסד מותר.
יהיה בן אדם שמתפלל בבניין מסוים, והוא לא יכול לכוון שם, למה מדברים שם, למה לא מתפללים כמו שצריך, השליח ציבור ממהר, בולעים את המילים, לא יודע מה. הוא אומר, אני פה לא יכול להתפלל כמו שאני רגיל. אומרים לו חכמים, אם אתה יודע שאתה במקום אחר תתפלל, או לבד תתפלל יותר בכוונה, ופה המקום, או לא פה, המקום שאתה רוצה להתפלל בו, יפריע לך לכוון כמו שצריך, תתפלל בבית עדיף. שמעת מה אנחנו אומרים פה? כותב את זה אור לציון. תתפלל בבית עדיף. למה? כי שם אתה יכול באמת להתפלל לקדוש ברוך הוא כמו שצריך. אפשר... התפילה של כמה זה כאילו יותר... ודאי, זה התחלתי ולהגיד, יש מעלה לתפילה בציבור. אז אמרנו, הפסד ממון, כוונה בתפילה, לצורך רפואה ולצורך פרנסה ולצורך קיום מצווה, התירו לאדם להתפלל שלא במניין. מה למשל פרנסה? פרנסה, בן אדם עכשיו יוצא למקום מעבר לים, זאת הפרנסה שלו, במקום שהוא נמצא אין 10 יהודים. אז מה, לא יצא, לא יתפרנס? אז הוא אומר לך, אין בעיה, לך, בסדר. תתפלל לבד, העיקר שתתפלל. רפואה לדוגמה, הוא צריך לעבור איזושהי פרוצדורה רפואית במדינה אצל רופא מסוים, מה לעשות, גם שם אין מספיק יהודים. אז לא, הוא יישאר חולה בבית ויתפלל בעניין. ודאי שלא, ילך ירפא את עצמו כמו שצריך, אחרי זה יחזור להתפלל בעניין. שליחים שיוצאים לצורך קיום מצווה. תראו, שליחי חב"ד מגיעים למקומות נידחים בעולם, שלמצוא שם 4 יהודים זה סיפור. כן? אבל הם צריכים להתחיל איזה משהו. אז מה יגידו להם? לא, אל תלכו למקום הזה, אין שם יהודים. אתם תפסידו תפילה בציבור. לא, זה לא נכון. לכו תפיצו את התורה. אתה תמצא בסוף 10 יהודים. כן? אז לצורך הדברים האלה התירו להתפלל שלא במניין. בסדר? אבל עכשיו לא כל אחד קצת לא נוח לו ויגיד לעצמו, יאללה, אני לא אתפלל. אדרבה. כותב הזוהר הקדוש, מה ההבדל בין תפילת יחיד לתפילת רבים? יושבים 10 ומתפללים ביחד, יש פתח בשמיים שבו מתקבלות התפילות, שמגיעה תפילה בציבור, היא נכנסת ישר בפתח הזה. בלי לבדוק, בלי להסתכל כלום. זה ציבור, יאללה, כנסי, אין בעיה. בואי לפני הקדוש ברוך הוא. ככה התפילה. תפילה של יחיד מגיעה לפתח הזה, עומד שהמלאך הממונה על התפילה, אומר בוא נסתכל על התפילה הזאת. הוא הרשה לעצמו במרכאות, אני אומר להתפלל ביחיד, בוא נבדוק אותו, איך הוא? איך המצוות? איך הוא עובד את השם? תפילה בסדר, לא בסדר, יש לו זכויות, אין לו זכויות. מישהו רוצה שיסתכלו על התפילה שלנו? אנחנו מעדיפים להיות חלק מהציבור, תכניס הכל. אנחנו ביום הכיפורים, הרי אנחנו מתפללים על העבריינים. מה הכוונה? כשעם ישראל, כשיש מניין של אנשים, יש בו צדיקים יותר וצדיקים פחות. כן? קרא, האחדות הזאת של 10 האלה גורמת לזה שהתפילה תיכנס בפתח שהיא צריכה בלי שאף אחד מעכב בעדה בכלל. אז זה עוד יתרון בתפילה בציבור. אז אומר, הוא במקום שיכול לעשות מצווה שנוטל עליה שכר, כן? לכן ראוי לאדם להתחזק ברוב עוז ותעצומות, להרחיק כל המחשבות זרות והרהורים רעים, ולחשוב מחשבות קדושות, אפילו ברצו ושוב. אומר, בן אדם צריך להתחיל להרגיל את עצמו. אני אומר לכם, בסוף 90% מהצרות והטעויות שאנחנו עושים, אנחנו עושים אותם לעצמנו, לא אף אחד אחר. אנחנו, כל אחד עושה לעצמו את הצרות. למה? כתוב אצל יוסף, עוד מעט נקרא, עוד שבוע לדעתי, שהאחים זורקים אותו לבור. כן? כתוב שם, הבור ריק, אין בו מים. אז שאלה שואלת שם רש"י, אומר, למה התורה צריכה להגיד הבור ריק, אין בו מים? אם הוא ריק, ודאי שאין בו מים. אלא אומר רש"י, מים אין בו. אתה יודע מה היה בפנים? נחשים ועקרבים. כן? להראות לך את הסכנה שהיה ביוסף. אז עכשיו... הוא היה שמור מהקדוש ברוך הוא. עכשיו תיקח את הדבר הזה ונעשה את זה משל למוח שלנו, לראש שלנו. כן? מים נמשלו לתורה, נכון? כשהבור ריק, זה אומר שאין בו מים. אם אין בו מים, מה זה אומר? אין פה מה? אין תורה. אם אין תורה, מה יש בפנים? נחשים ועקרבים. מה זה נחשים ועקרבים? מחשבות זרות, שטויות. לא עניין של עבירות אפילו. שטויות שבן אדם רואה. כל מיני מחשבות מטופשות, שטויות, באמת שטויות. עכשיו, כל פעם שאתה מכניס לראש שלך שטויות, אתה מוציא משם, קח כוס מים, תמלא אותה עד הסוף שלה, ועכשיו תשים בה משהו
שהוא לא מים. מה יקרה? מה יצא החוצה? מים. שימו עוד משהו, מה יצא? מים. זאת אומרת, כל פעם שאתה מכניס לתוך המוח שלך, לתוך הנשמה שלך שטויות, אתה מוציא דברים טובים. אתה מוותר על דברים טובים. למה נאמר אנחנו מכשילים את עצמנו? אתה רואה את הבן אדם עם הטלפון. מעביר ומעביר ומעביר. דחלס, כמה אפשר לראות אותו דבר, ריבונו של עולם. אין בעיה, תראה, בסדר, כבר אי אפשר, אין תקנה, בסדר. אבל אני לחבר'ה, אני לא, אף אחד פה לא מלאך. גם אני עם הטלפון שלי. אבל משהו, גבול, קצת, אין בעיה, אתה 10 דקות בטלפון, תלמד חצי שעה שיעור תורה. משהו. אתה לא יכול להיות רק להעסיק את עצמך כל הזמן בנחשים ועקרבים, כן? והבור ריק. לא הולך ביחד. אפילו ברצו ושוב. זאת אומרת, בן צריך להרגיל את עצמו, לחשוב מחשבות טובות. איך עושים את זה? איך עושים את זה? מה עובד על עצמך? איך? תן לי דוגמה. אני עכשיו קמתי בבוקר, עשיתי נטילת ידיים, ברכות השחר, בא להתפלל. 80% מהעבודה כבר עשיתי. כן, אני כבר נכנסתי לתלם של המחשבות הטובות. למה? תכף יבוא ברכות, תכף יהיה ברוך שאמר, וקדושה, וקדיש, ותפילה, וחזרה, וקריאת התורה. אתה כבר במקום אחר. עכשיו סיימת תפילת שחרית, אתה בדרך לאן? כל אחד לעיסוקים שלו, לעבודה, לבית ספר, אני לא יודע מה. יש לך פה אפשרות להחליט מה אתה שם בראש שלך. אתה רוצה לשמוע חדשות, אתה רוצה להסתכל בטיק טוק, אתה רוצה יוטיוב, אתה רוצה שירים, אתה רוצה, מה אתה רוצה? אתה מחליט מה נכנס. נכון? מישהו כופה עליך מה לשמוע, מה לראות? מישהו כופה עליכם? אז למה בן אדם יכשיל את עצמו? אבל אני רוצה להתעניין, לראות מה קורה, כמה נשארו מחבלים במנהרה ברפיח, מה קורה עם לבנון. זה לא מעניין אותנו, אנחנו חיים פה. מה קורה בעולם? לא, העולם פחות מעניין. בואו נסתכל ארץ. זה העולם, אין בעיה. כמה זמן לוקח לך להתעדכן בכותרות? נפלתי עליכם חזק. 5 דקות זה הרבה. 5 דקות, זורם. זה גם מלווה אותך. רגע, פה האימון של הבן אדם. אם הבן אדם בא ואומר, אם אני לא אהיה עכשיו מעודכן מה קורה, יהיה לי יותר קשה. אז בוא שנייה אחת אני אעבור על הכותרות, ואז אני שם את זה בצד. שם את זה בצד. מנסה להתקדם עם החיים שלי הלאה בדברים אחרים. אבל זה העבודה, זה מה שהוא כותב כאן. ירגיל את עצמו לחשוב מחשבות טובות. זה לא בלבד, זה רק באימון. זה רק עבודה. תחשוב טוב יהיה טוב. זה סיסמה. אחלה סיסמה שבעולם. אני יכול להגיד לך שהפסקתי לשמוע חדשות, וגם אני אדליק חדשות שלפני שנה, לשמוע אותם... אותו דבר, אתה לא תדע שזה מלפני שנה. כל השנתיים האחרונות החדשות אותו דבר. לא רוצה לשמוע. כן. יותר טוב לי גם, תאמין לי. טוב. זה איך אנחנו מחברים את האהבה לקדוש ברוך הוא באמצעות המחשבה, ואיך אנחנו מקיימים את המצווה הזאת של אהבת השם. קל מאוד לקיים אותה. תרצה, אתה מקיים אותה בשנייה. אין לך שום מחסומים, אין לך שום מה שמונע ממך. הסכנה הכי גדולה לאדם זה האדם עצמו. הסכנה הכי גדולה לאדם בקיום מצוות זה האדם עצמו, לא אף אחד אחר. אף אחד פה לא הולך לקיים מצווה ומושכים אותו בכוח, אל תקיים. אלא הבן אדם הורס לעצמו. אומר, ואם עולה לאדם מחשבות זרות, כן? יצטער ויברח לו וידבק בקונו כאשר יוכל. אני חושב שאחד הדברים הכי קשים זה לנסות להסיר מהמחשבה שלנו מחשבה לא טובה. מה לעשות? אנחנו בני אדם, לא פתאום קפץ לך איזה, לא יודע, איזה דבר שראית, איזה משהו מסוים, ואתה אומר לעצמך, עזוב, בואו נשים את זה בצד. כמה זה קשה? זה קורה גם בתפילה דרך אגב. ברור, לא רק בתפילה. בתפילה זה הכי קלאסי, כי אתה לבד בשקט. כן, אבל גם במהלך היום פתאום באים לך דברים, זה מאיפה בא לי עכשיו. יופי. כן? השתדל להידבק בקונו. השתדל. אנחנו פה, המילה שתוביל אותנו ומובילה את האדם בעבודת השם שלו, זה השתדלות. נכון? יש לך כנפיים מאחורה? אין לך כנפיים. אף אחד מאיתנו לא מלאך. אז מה לעשות? אם אין כנפיים ואנחנו לא מלאכים, אנחנו יכולים רק להשתדל. זה העבודה שלנו, ההשתדלות. אומר, והנה 2 מיני אהבה הן. 2 סוגים של אהבה. האחת, אהבה מחמת עצמו. מה זה מחמת עצמו? כי ייתן אל ליבו
כי דרך גבר לאהוב את איש אשר יראה הנאה ממנו. כן? זאת אומרת, אתה מפתח תחושה של אהבה כלפי מישהו שמעניק לך משהו בתמורה, איזושהי הנאה מהצד השני. כן? אפילו משהו קטן. וכל שכן אם היא הנאה מרובה, כן? וכל שכן אם נותן לו כל פרנסתו ודי מחסורו וגומר לימו חסדים טובים, לא תאהב את הבן אדם הזה. תחשבו שיש בן אדם כזה, דואג לכל מה שאתה צריך, עושה איתך חסד וכו' וכו'. יבוא הבן אדם ויגיד איך אני יכול בכלל לשלם לבן אדם כזה, שעושה איתי את כל הטובות האלה, נותן לי את כל המתנות האלה. אם זה ככה, אני חייב לשמוע בקולו. נכון? אם הוא יגיד לך עכשיו אותו בן אדם, תעשה ככה וככה, לא תעשה. הוא יודע שתעשה, הוא דואג לך לכל, בלעדיו אתה כלום. תעלה נידף. כן? אומר, כותב, אם ישלחני למרחקים בחצי הלילה, אני חייב לשמוע בקולו. יגיד לי עכשיו, קח את הדברים שלך, תעזוב את המקום הזה, לך למקום אחר, אני חייב לשמוע בקולו. אני לא אוכל להשיב פניו ריקם. למה? כי הרבה אני חייב לו. או אם חברו הציל אותו מאיזה חולי, או מאיזשהו כאב מסוים, כן? זה מגדיל את האהבה לאותו בן אדם? כן. ודאי שכן. אם חס ושלום הציל אותו ממוות, אז האהבה שלו תגדל עוד יותר ועוד יותר. כן? וכל פעם יש מדרגה ומדרגה ועוד מדרגה שעלו. אז עכשיו תיקח את המשל הזה לאותו אדם שדואג לחסד ודואג לכל הדברים ותגיד, רגע, אבל יש לך לא בן אדם שדואג לך לכל זה, אלא הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו. הוא דואג לכל מחסורך, הוא דואג לבריאות שלך, הוא דואג לפרנסה שלך, הוא דואג לזיווג שלך, הוא דואג לך להציל אותך ולשמור עליך ולהגן עליך. אז אם הוא יגיד לך בחצי הלילה, לקח את עצמך מפה לשם, לא תשמע בקולו. אם הוא יגיד לך תעשה ככה וככה, לא תעשה ככה וככה. אומר על אחת כמה וכמה, אהבה כפולה ומכופלת, ראוי לאהוב את הבורא. למה? אשר כל הטובות שבעולם הן הבאות בידי שמיים, כן? הן הבאות בידי אדם, כולם הם ממנו. זאת אומרת, גם אם בן אדם עשה איתך טוב, זה לא רק אדם שעשה איתך טוב, הוא שליח של הקדוש ברוך הוא לעשות איתך טוב. אז אם גם האדם אתה חייב לו אהבה, אז ודאי שעל אחת כמה וכמה לקדוש ברוך הוא אתה צריך לאהוב אותו. כי הוא הנותן בלב ברואיו, בלב הברואיים שלו, להיטיב אלו עם אלו. והרבה שלוחים למקום, ברוך השם, יש הרבה אנשים שעושים טוב לאנשים אחרים, וכולם בסופו של דבר שליחים של הקדוש ברוך הוא. אנחנו אומרים בסוף התפילה, בסוף תפילת העמידה, שים שלום טובה וברכה, חיים חסד וחיים וכו' וכו', נכון? אהבה וחיים, תורה וחסד, צדקה ורחמים. כל הזוגות מילים האלה, כן? דיברנו על זה, הם קשורים אחד בשני. נכון? תורה זה חיים. למה? עץ חיים ולמחזיקים בה. אהבה מובילה למה? חסד. מה זה לעשות חסד עם האחר? לתת אהבה לאחר זה חסד איתו. צדקה הולך עם רחמים. למה צדקה עם רחמים? כי אתה עושה צדקה עם מישהו, אתה מגלה רחמים כלפיו. אתה מגלה רחמים כלפיו, אתה עוזר לו. כן? ברכה ושלום. כי אין לך כלי שמחזיק את הברכה כמו השלום. אם יש שלום, מה זה שלום? שלום מהמילה ממשלה. כן? הוא ממשלתו בכל דור ודור. כן? כמו שאומרים. כן? ממשלה הכוונה בן אדם יציב. אין לו שגעונות לכל מיני צדדים. לא פעם ככה, פעם ככה. הוא אומר, אחד כזה יכול להיות כלי שמחזיק ברכה. אם אתה תיתן ברכה לבן אדם קיצוני, עם שינויים פתאומיים, הברכה לא תחזיק מעמד. צריך בן אדם יציב. צריך בן אדם שיהיה לו ממשלה על עצמו. ממשלה, שלמות, שלום, הכל נגזר מהדבר הזה. כן, יפה. ואם עברו על ראשו רעות רבות וצרות וניצול מהם, כן, אנשים שעברו כל מיני בעיות ואני לא יודע מה, ודאי חייב לאהוב את האל שפודה ומציל ומרחם בכל עת צרה וצוקה. ודאי שכן. וכל שכן קל וחומר, אם גמל הקדוש ברוך הוא עמו חסד, והוא לא ראה שום רעה. ברוך השם, חי על מי מנוחות. אני אומר, זה הפלא הכי גדול. בדרך כלל אתה אומר, בן אדם קרא לו איזה משהו, אז הוא מתחיל עכשיו להתעורר. אני בכוונה אומר את זה במילים ככה.
כן, אבל לא חייב שיקרה לו משהו כדי להתעורר. זה מה שאני משתדל תמיד להגיד. ברוך השם, קמת, הכל בסדר איתך, הכל בסדר אצל אשתך, הילדים בסדר. אתה לא האדם הכי עשיר בעולם, אתה לא הכי חכם בעולם, ואתה לא הכי יפה בעולם. אבל ברוך השם, הכל בסדר. פה אתה לא מודה לקדוש ברוך הוא. תודה לו שזה המצב שלך. לא צריך להיות חולה כדי להתפלל, לא צריך להיות בבעיות כלכליות כדי להתפלל, לא צריך, אני לא יודע מה יקרה כדי לפנות לקדוש ברוך הוא. אדרבה, שטוב לך תתפלל מעומק הלב, הקדוש ברוך הוא תשאיר אותי ככה. תשאיר אותי ככה, אתה מסתכל מסביב ואתה אומר, הלוואי ואני אשאר ככה. הלוואי שאנשים יישארו ככה, הם חוטפים את זה בשתי ידיים. אתה אומר, תחזיר אותי רגע, נכון? לא, אני ראיתי את עצמי לעומת אחרים, אז אמרתי, ברוך השם. שזה רק זה. יפה מאוד, בדיוק. מה זה צוקה? איך? צוקה, אמרת קודם צוקה. צוקה זה מצוקה. כל עת צרה וצוקה. צוקה הכוונה מצוקה. על זאת ישמח ישראל בעושיו. השמחה שלנו, שהקדוש ברוך הוא בחר בנו מכל העמים, ונתן לנו את התורה וחיי עולם, מה שנקרא נטע בתוכנו, כן? ובחר דווקא בנו לשרת אותו ולברך בשמו. כן? אומר, למה? כן, זה מה שהוא אומר פה. אומר, אנחנו צריכים לשמוח שזה אנחנו. תחשבו, היה בוחר בטעות באיזה עם אחר. מה היינו היום? היינו כמו כל הגויים. איזה חיים אלה? בלי גבולות, בלי שום דבר. בלי תכלית, בלי שום... באמת. כן? ונזכה ונחיה ונירש טובה וברכה, כן? אשר היא טובה גדולה. עד שאמרו, והנה אנחנו מתחברים עוד פעם לרמח"ל, לפרק הראשון, שאמרו יפה שעה אחת של קורת רוח בעולם הבא, מכל חיי העולם הזה. מה שאומרת המשנה באבות. זאת אומרת, קח עכשיו את כל ההנאות שיש בעולם. בסדר? הנאות של אוכל, הנאות של הגוף, הנאות של... מה שאתם רוצים. אם היה אפשר לרכז את כל ההנאות האלה בקפסולה כזאת קטנה, כן? מבריאת העולם ועד היום. קח את כל ההנאות שנהנו אנשים, קח אותה בקפסולה, תן אותה לאדם בעולם הזה, אומר, זה אפילו לא מתקרב להנאה שיש בעולם הבא. אתה יכול להסביר את זה? לא, אי אפשר, זה לא, זה לך תקנה מסטיק $1,000,000, בצ'ק של $1,000,000. בטח שיש, ועוד יש, בטח, בספר הבא בעזרת השם. אם אף אחד לא חזר, סימן שהכל טוב שם. סימן שהדלת היא רק פנימה, לא החוצה. ועל זה, על השמחה הזאת אמרו כל הנשמה תהלליה. כן, מה זה תהלליה? שעל כל נשימה ונשימה של האדם חייב להלל. כן? חייב להלל. וזה שיחשוב בהיותו עובד על מנת לקבל פרס. אבל כאשר יגיע למדרגת היותו כעבדים המשמשים את הרב שלא על מנת לקבל פרס, אז הוא צריך לשמוח יותר ויותר. עכשיו אני הולך לקיים מצווה. בסדר? לא חושב על הפרס. כן, לא, זה מעבר לפרס, הוא גם לא חושב מה יצא לו מזה, איזה אינטרס. הרי מה לעשות? כל בן אדם עושה איזושהי פעולה מסוימת, כן? משהו, יש לו איזשהו אינטרס בעניין הזה. כתוב, הרבה להם תורה ומצוות, כן? שבחור הרבה להם תורה ומצוות. למה צריך 613 מצוות? כן, תן 10, נעשה אותם כמו שצריך, חזק וברוך. לא? למה 613 מצוות? ועוד מצוות שאי אפשר לקיים חלק מהם. תן 10, נקיים אותם כמו שצריך, חזק וברוך. הוא אומר, אתה יודע למה יש לך 613? אחת. אתה ודאי תמצא שאתה יכול לקיים אותה בשלמות. מה זה בשלמות? בלי לחפש את האינטרס האישי שלך. אחת. אז יש לך מבחר. אחת לא תגיע, ודאי שתגיע לאחת כזאת. אבל אומרים, מי שחי בארץ ישראל זה כבר 600. יפה. אבל לקיים אותה בלי אינטרס. אני חי פה, כן? יפה. ורצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות. כן? אומר, זאת טובה גדולה שאין כמוה. כי אם אתה מעמיק וחושב בגדולת הבורא כנגד שפלות האדם, מתוך זה אתה תלמד להכיר טובה לקדוש ברוך הוא, שבחר דווקא בנו. בגלל זה אמרו מה שאמרו שם באבות. יפה. וישתדל לעשות האדם
עד מקום שידו מגעת. מה המושג הזה? עד איפה שהיד שלך מגיעה. לפעמים בן אדם באמת רוצה להתעלות ולהתעלות ולקיים ולעשות, אבל מה שנקרא ידו קצרה. ידו, כן. אומר, איך אומרים? תשיט היד שלך קדימה, כן? עד המקום שאתה מגיע, זה מה שאתה צריך לעשות. כן? לא, זה לא, זה המקסימום שלך לרגע הזה. כן, כן, זה מה שאתה יכול לעשות. אבל תעשה. לא תשאיר את היד ככה, אלא תשאיר אותה מתוחה עד הסוף. תגיד, עד איפה שהיד שלי מגיעה. כמו בתיה. איך? כמו בתיה בשרות. יפה. הנה כי כן, כל אחד ואחד, לפי מה שעזרו הקדוש ברוך הוא לעבודתו, כך חייב לאהוב את בוראו על רוב הטובה. יש אדם שהקדוש ברוך הוא חנן אותו באלף ואחד דברים, ויש אחד שהקדוש ברוך הוא חנן אותו בשני דברים. סתם דוגמה. אומר, זה שהקדוש ברוך הוא מה שנקרא דאג מסביבו ככה טוב טוב, חייב לאהוב ולשמוח את הקדוש ברוך הוא יותר מאשר אותו בן אדם שלכאורה קיבל מעט מהקדוש ברוך הוא, כן? שאינו דומה הטובה שיש לכל ישראל בכללות לעומת מה שקיבל האדם בפרט. ומי ששם חלקו מיושבי בית המדרש נמצא שקיבל טובה גדולה על האחרים. זאת אומרת, גם כל מה שאתה בגשמי הקדוש ברוך הוא, וזכית גם להיות מאנשים שיושבים ולומדים תורה, אתה תקבל אתה זכית פה לכל הטובות שיכול להציע הקדוש ברוך הוא. ומי שחננו השם חוכמה ודעת להתנהג במידות טובות וישרות, לדעת מה מותר ומה אסור, ולהתרחק מהם, כן, בהיותו עושה הישר והטוב, הוא אומר, זו טובה גדולה ורבה מאוד. עכשיו בן אדם, תלמיד חכם, כן, שלמד והשכיל, ויודע לפסוק הלכה, מה מותר, מה אסור וכו'. הוא צריך לרקוד כשהוא קם בבוקר. לרקוד שהקדוש ברוך הוא זיקה אותו בדבר הזה. לרקוד מזה שהקדוש ברוך הוא זיקה אותו בדבר הזה. הוא מביא את הפסוק שאנחנו נזכיר אותו בשבת בפרשה, כשיעקב אבינו מבין מהמלאכים שהוא הולך עכשיו, שעשיו אחיו מגיע לקראתו ו400 איש עמו, כן? כתוב שם, וירא יעקב מאוד, ויצר לו. הוא מרגיש צער. על מה הצער? כן. וירא, הוא מפחד, כן? והוא מרגיש גם צער. על מה? ממה אתה מפחד? גם פחד וגם צער. ויצר הכוונה צרה. ממה אתה מפחד? הקדוש ברוך הוא הבטיח לך, ושמרתיך בכל אשר תלך, ויהיה עמך. מה אתה מפחד? כן? אומר יעקב אבינו, קטונתי מכל החסדים ומכל האמת אשר עשית את עבדך. כן? יש פה פסוק שמלמד אותנו, רוצה ללמד אותנו, יעקב אבינו לדורות קדימה. כשבן אדם טוב לו, כן? זה מהחסד של הקדוש ברוך הוא. וכשעכשיו הוא מגיע לאיזושהי משבר, מצוקה, בעיה, כן? הוא יכול לפעמים להגיע למצב שהוא מה אומר? אולי עכשיו שהקדוש ברוך הוא יציל אותי, או הציל אותי מהצרה הזאת, אולי מנקים לי מהזכויות שלי. כן? זה מה שאומר פה יעקב אבינו. אומר, הקדוש ברוך הוא יציל אותי מעשיו, אני לא מפחד. אבל אולי ההצלה הזאת מעשיו תגרום לי שינקו לי מהזכויות שלי. זה מה שאומר המדרש. כן, זה מה שאומר המדרש. הגמרא גם שואלת, מה פחד יעקב אבינו? אז הוא אומר, יכול להיות שהוא פחד מהמצווה שקיים עשיו, שהוא לא הצליח לקיים. איזה מצווה זאת? כיבוד אב ואם. למה? כי יעקב אבינו עזב לבית מדרש שם ועבר, למד שם 14 שנה, היה בבית לבן עוד 14 שנה, 20 שנה, סליחה, כן, עבד 7 שנים את רחל, 7 שנים בלאה וכו' וכו'. הוא אומר, כל השנים האלה שאני לא הייתי עם ההורים שלי, מי כיבד אותם? מי דאג להם? עשיו. זה מה שמפחיד את יעקב. קיים את המצווה יותר ממני. כן? אז זה היה הפחד של יעקב. אז שלא יחטוב. הוא אומר, וחזות החי ייתן לליבו. הנה, תראה, בסוף זה מתחבר עם מה שאמרנו בהזכרה. בדיוק, בא לפסוק הזה של שלמה המלך בקהלת, והחי ייתן לליבו. מה זה והחי ייתן לליבו? לפתוח את הראש.
תחשוב, תסתכל. נכון, נכון. ואז ייתן לליבו. כן? אז הוא מביא את הפסוק הזה מקהלת, שאומר שלמה המלך, ומסביר כמה האדם צריך להסתכל על הטובות שיש לו מסביב, ולהבין שהקדוש ברוך הוא עושה איתו טוב, ויעמיק, ירחיב במחשבתו, מחשבות טהורות, כן? עד שמה שנקרא, יתלהב בליבו לעבודת השם. יעבוד השם בהתלהבות. בהתלהבות. זה נקרא אהבת השם. כן? ונכתוב עוד מזה בעזרת השם. הוא כותב פה, כשנדבר על המילה שנקראת שמחה, בשין. שזה כנראה לקראת הקיץ. כן? אז הוא ידבר על העניין הזה של אהבה ושמחה ביחד. אז רואים מפה, אומר הרמח"ל, אומר הפלא יועץ, מה זה אהבת השם? איך מגיעים לאהבת השם? יש לנו פה כלים. הוא אומר, בן אדם יסתכל מסביבו, יראה את הטובות שעושה איתו הקדוש ברוך הוא, זה לבד צריך לגרום לו לאהוב את השם. לבד זה צריך לגרום לאדם לאהוב את השם. וגם אם הבן אדם במצוקה או בבעיה, מי יכול להושיע אותו? טראמפ יושיע אותו? מי יושיע אותו? אף אחד לא יושיע אותו חוץ מהקדוש ברוך הוא. וזה צריך לגרום לו לאהוב את הקדוש ברוך הוא. זה צריך לגרום לו לאהוב את השם. מאין העזרי? מאין יבוא עזרי. כן, שמעתי על זה פירוש יפה. מה זה מאין יבוא עזרי? יש, אומר, ממקום שקוראים לו עין, יגיע עזרי. איזה סימן שאלה? דוד המלך לא שואל מאין יבוא עזרי. הוא אומר, ממקום שקוראים לו עין. אז מה זה המקום הזה? מה זה? רבי שמעון כותב שזה מקום מחצב הנשמות. משם חצבו את הנשמות של כולם. אז נראה משהו יותר פשוט. עין, מה זה עין? עין אין פה כלום. עין. אומר דוד המלך, אומר דוד המלך, מאין יבוא עזרי. אתה רוצה שהקדוש ברוך הוא יעזור לך? תתבטל כלפי הקדוש ברוך הוא. תהפוך את עצמך למה? לעין. אני כלום. אני לא יכול. מאין יבוא עזרי? מזה שאני מבין שאני כלום. אני מבין שאני לא יכול לעזור לעצמי. אני כלום. אז מי יכול לעזור לי? הקדוש ברוך הוא. זה מאין יבוא עזרי. שיזכה אותנו לקדוש ברוך הוא ויעזור לנו ונתחזק באהבה לקדוש ברוך הוא.